אני אקח לך את המצלמה. חבר'ה, בואו, כל קוטע. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני אקרא למשטרה, תיזהר ממני. רגע, הבן אדם הזה תקף אותי. לא נכון, אתה שקרן. אתה שקרן, ביקשתי תעודת זהות שלך, למה אתה מצלם? ותפסת לי את היד. לא נכון, רציתי לקחת את המצלמה. רציתי לקחת את המצלמה, כי לא ביקשת ממני אישור לצלם.